אז נתחיל רגע, אם את יכולה לספר, כאילו עוד לפני האירוע, מאיפה באת, מהבית, כן. מה היה ערב קודם בבית. כן. טוב, אז קודם כל, ביום האירוע הייתי בדרגת פקד גם, בסדר? זה 3 פוגים. הייתי קשק תחנת שדרות, שזה קצינת שיטור וקהילה. אני תושבת נירם כבר 2-3 שנים. כמה זה רחוק מפה? 6 דקות, 7 דקות, צד השני של הכביש, משדרות, ממש ממול. עברת לנירם בגלל העבודה? לא. גרתי בשדרות כמה שנים, ואז עברתי לקיבוץ, אחותי גרה בקיבוץ. היום אני חברת קיבוץ. אני סוחרת שם ואני בונה את הבית שלי, כאילו כבר כמעט 1.5 שנה אנחנו בונים שם. במקום בשדרות? לא, במקום מהמרכז, מראש העין. זה מה שנקרא, אני נשואה ליוסי. הוא מתעסק בציוד לגני ילדים. כמה שנים את במשטרה? רגע, אני אסיים. אימא לראם אמונה בן 4.5. הבחור מהמם שלי. אפשר לראות אותם פה, את הילדים שלי. כן. כן, ומאורי בת השנה איפה אנחנו כבר היום? בינואר? 1.10 כבר. לא 1.8, כבר 1.10. 1.9. אני הייתי בצה"ל כמה שנים, הייתי מ"פ, סמג"דית במפעילות האמר בצאלים. השתחררתי ואחרי חצי שנה יצאתי ללימודים, ואז גייסו אותי משם לפרויקט מצוינות במשטרה, שנקרא פרויקט צוערי שוהם. פרויקט שמגייסים צוערים שעתידים, זאת אומרת, לשורות הפיקוד במשטרה. פרויקט מאוד מיוחד. מכיר את הפרויקט הזה דרך אגב? כאילו היום הוא כבר מוכר. אני איש החם בעברי. מה זה? איש החם בעברי. אוקיי. 18 שנה הייתי איש החם ועוד שנתיים. לא, כי אני לא יודעת כמה היום, כאילו, כי היום הפרויקט הזה יחסית כבר הוא באיזה מחזור 12 לדעתי, משהו כזה, אני כבר לא יודעת. הייתי במחזור שלישי שלו. זהו, התגייסתי להיות סיירת בתחנת אשקלון, ואז עברתי להיות סיירת וראש משמרת בתחנת רחובות. יצאתי לקורס קצינים, כשהבן הגדול שלי היה בן 5 חודשים, יצאתי לקורס קצינים. חזרתי להיות קצינת יחידה במשלה דרום, אחרי זה מפקדת שיטור עירוני, קשק, והיום קצינת אג"ם. יפה. כן. עד כמה? 33. וואי. ספקת הרבה. זה עליי. כן. יום לפני, אני לא זוכרת מהבוקר לפני, כאילו בוקר לפני, אני ממש לא זוכרת, אבל ערב לפני, שמחת תורה, סוכות ב', אני תורנית לילה בשדרות. הקצין אג"ם שלי היה בחופש כל השבוע, ביום למחרת הייתה הערכות של שמחת תורה, אז הייתי אמורה להגיע יחסית מוקדם למשמרת ביום שבת. אז המפקד תחנה שלי אמר לי לצאת מוקדם ולהשאיר את הנגד הבכיר בלילה. אני גרה בגזרה, ואם קורה משהו, מה שנקרא, לקפות. הגעתי למשמרת. אשקלון שער. משמרת הייתה ממש מוזרה. כאילו, אנחנו מדברים על זה המון. מדברים על זה המון. שרון, יש לי פה שוטר שלי, שרון, הוא היה ראש משמרת של צהריים של יום שישי, אני מנסה ככה לסדר לכם את זה, וב-10-11 הוא צריך ללכת הביתה, משמרת צהריים נגמרת, הוא צריך ללכת הביתה, יום שישי כאילו, אדם גם שומר שבת, כאילו. אז הוא אומר לי, בואי נצא להביא שבלרים, כאילו. כאילו, מה יש לך עכשיו? לך הביתה יום שישי, מערבת עם האישה, כאילו, לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. מה זה שבלרים? סליחה, כאילו לחפש גנבי רכב. כאילו, בוא נלך לצעירים, לחפש לזה, כאילו... לא, מה, יש לך יום שישי, כאילו... כל יום אחר מקובל עליי, ולא רק מקובל, נדרש, אבל היום יום שישי, תיסע הביתה. לא, בואי נלך על זה.
טוב, מעלה אותי לניידת, כאילו אני זורמת איתו, עולה לניידת, היה 11 בלילה. אז הוא אומר לי, שהתקשרו אליו ממד"א, איזה מתנדב שלנו, שמתנדב גם במד"א, שיש איזו בחורה ששיכורה מאוד ומטרידה אותם. לפני שיפתח אירוע במשטרה, בוא ניגש לטפל באירוע הזה. השעה הייתה סביב 11, משהו כזה, ניגשנו לטפל באירוע, בחורה דתייה, ממש כאילו כיסוי ראש, סמלה ארוכה, זה שיכורה לחלוטין. לא מצליחים להבין ממנה מילה, מאיפה היא. אצלה בבית. לא, ברחוב, ברחוב. ליד בית חב"ד. מטרידה את מד"א, כאילו. כן, לא מטרידה את מד"א, כי מד"א קראו לטפל בה, כי היא הייתה במצב לא זה, קראו לטפל בה, ואז מד"א לא יכלו לזהות אותה, אז קראו לנו. היא הייתה ממש שיכורה. לא היה אפשר לתקשר איתה בכלל. זאת אומרת, היא גם סיכנה את עצמה וגם סיכנה את האחרים. הייתה בחורה יחסית גדולה. כל שניה ניסינו לתקשר איתה, מאיפה היא, מה היא, ילדים, בעל, זה. הצלחנו להבין ממנה שהיא באה לפה להתארח לשמחת תורה, ומישהו פגע בה, לא כל כך הבנו מה הסיפור. ממש בכמה מילים, זרקה איזשהו שם, שהיא אמרה שזה הבן שלה, לא הבנו איך קוראים לה, לא הצלחנו להוציא את השם שלה. ובאיזשהו שלב היא ברחה לנו, תפסנו אותה, היא התחילה ממש ככה להתנגד, מהסכנה שהייתה לנו עליה, אז החלטנו לעכב אותה לתחנה, כדי לזהות אותה, להבין מי, זאת אומרת, להתקשר למישהו שיבוא לקחת אותה. במצב של השכרות שהייתה בו, הייתה מאוד גדולה ומסיבית, ואז קראתי לעוד ניידת שתבוא לסייע, ובעצם עצרנו אותה והעלינו אותה. מי שעזר לי לעצור אותה זה רם, זה אליהו ארוש זיכרונו לברכה, מור שקורי זיכרונה לברכה, ובעצם אני ושרון, שוטר שלי, ואז נסענו איתה לתחנה. ממש, כאילו, זה היה קשה. כאילו, דחפנו אותה לרכב, כאילו, ממש. אתה אומר, מה קשור אישה דתייה? זאת אומרת, כאילו, מה? ואז בתחנה הקפצתי את החוקר תורן, את מוטי, כדי שיעשה לה, יש מה שנקרא אצבע, שעושים אצבע, מורפוטה זה נקרא, כדי לזהות מי זה, כי ברגע שאת במשרד הפנים, או יש לך את תעודת זהות הביומטרית, או את הדרכון, אנחנו יודעים לזהות מי זה. את המערכות מסתנכרנות. ולא היה לה. וישב, ממש פתחנו איזשהו חמ"ל במשרד, של 2 מחשבים, מחשב מול מחשב, והיא יושבת באמצע על הרצפה, לא מוכנה לקום. גם לעשות לה את האצבע לקח לנו זמן, מה שהרמנו אותה, לקחנו אותה, לדעתי 100 קילו, שהרמנו אותה, ועוד בן אדם שיקור, זה מרגיש הרבה יותר מורכב, הרבה יותר התנגדות. והמטרה שלנו בכלל הייתה, כאילו, להביא מישהו שיקח אותה, כי היא הייתה במצב קטסטרופלי. ואני חושבת שאולי הוא כבר הגיע 2:30 בלילה ולא הצלחנו לזהות אותה. כן. לא הצלחנו לזהות אותה, ואנחנו שואלים ומתחקרים ומספר לנו כל מיני דברים ומחרטטת אותנו ואומרת לנו מידע שהמידע לא באמת נכון. באמת. וכל פעם היא אומרת לנו מספרי תעודת זהות 3, 2 ומשחקת איתה. היא שיכורה גמורה. אמרה ששתתה זה 2 בקבוקי וויסקי. אני במצב הזה הייתי נראה לי מטלפת לחלוטין, אבל... לא, שרה, אני חושבת הקיעה להם באוטו. לא, דווקא לא הקיעה. כל שניה ביקשה סיגריה. עכשיו, אני אומרת לה, אני לא אתן לך סיגריה. בחורה דתייה, לא, יום שישי, כאילו, אני לא אתן לך סיגריה, מה אל תפילי את זה עליי עכשיו. לא דתייה, לא זה, מורידה כיסוי ראש, לא אמרתי להחזיר את הכיסוי ראש, וכאילו, היית ממש אירוע. ומור, זיכרונה לברכה, מור כמו מור, הייתה אוהבת ככה, עד שהיא מוציאה את המידע שהיא רוצה לדעת. תמיד צחק, היא לא מוותרת עד שהיא זה. באיזה שלב הורדנו אותה למטה לתא מעוכבים, היה כבר 3, אמרנו, טוב, אין מה לעשות, היא תישאר איתנו עד הבוקר, תתפקח קצת, נבין מי זאת, כי כבר, זה היה מטורף. היה סביב השעה 3, משהו כזה. ואז
כאילו, המשרד שלי פה, ונגיד החדר מורכבים עוד 3 משרדים ליד, ואז מור צועקת לי איזה משהו, איזה שם שהיא נתנה, יעל, ואז במערכות שיחקנו במידע ועלינו עליה. כאילו, 4 שעות שניסינו לזהות אותה, זה כאילו היה הרגע הכי... שזה היה רגע, אתם צריכים להבין, כאילו למה אני אומרת לכם את זה, כי תחשבו שמשמרת שלמה, כל הסיירים והשוטרים מתעסקים בה, במי זאת, אנחנו יושבים ביחד, וכבר צוחקים, כאילו כבר, זה נהיה כבר... בואי כאילו נתקדם מהסיפור הזה. ואז שהצלחנו לזהות אותה, היא כאילו נרגעה. כאילו, היא הבינה שאנחנו יודעים מי, כאילו... זה, וגם... שנייה רגע, זה המפקד שלי. רגע, מחילה. אין בעיה, אין בעיה. שלום. היי, מה העניינים? בר, קצינת האג"ם של שדרות. דביר פשוט לא יכול לדבר. כל הדמונות שלנו נמצאות כאן. בסיפור הזה. אוקיי. אוקיי. היום? אוקיי. תן לי, אני מסיימת פה משהו חצי שעה ואני אני אבקש מאחד הקצינים שיגש אליך. לא? זה כאילו תמיד לפני. כאילו ייגש למשלחת, אין בעיה, כאילו תחזיר לי את האיש קשר. שכל הדמויות שם, כאילו בעיקר אלה שם. אין בעיה. להרצל 61, לתחנה הישנה. בסדר? כן. אחלה. ביי. איפה הייתי? ואז באמת הצלחנו לאתר אותה, ובאמת להבין מי, ואז מור ישבה איתה, ואמרה לה, תספרי לי למה את פה, כאילו? את מהצפון, כאילו, הרחוק, יש לה ילד. מה את עושה פה, כאילו? שישי לילה וזה? ממש מור הצליחה להוציא ממנה את כל המידע, זאת אומרת, ישבה איתה וזה. זה היה איזשהו רגע מרגש כזה. כאילו, זה לא סייר קלאסי. זאת אומרת, זה לא מה שסייר צריך לעשות. זאת אומרת, היא ממש, כאילו, ממש התעניינה בה, ממש, כאילו, זה לא שאנחנו לא מתעניינים, אלא יותר, איך אני אסביר את זה? יותר נגעה בה. כאילו, ממש פתאום התקרבה אליה ונגעה בה, ובאמת הבינה מה זה? לא, זה היה באמת משהו מוזר, כאילו, לא יכולה להסביר לכם, כאילו עכשיו ישבה אצל פסיכולוג איתה, כאילו היא ממש חפרה ונברה ומה היה הסיפור שלה? את זוכרת? איך היא כן, הגיעה? כן, אני זוכרת, היא והגרוש שלה הסתכסכו על הילד, והוא פגע בה המון בדרך, והיא החליטה שהולכת לעשות שבת חתן בבית חב"ד, הזמינו אותה לפה, היא השתכרה מאוד, היא כאילו על החיים שלה, וזה המצב שהגיע ממנו. אנחנו איתרנו את אמא שלה באה לקחת אותה מתל אביב, ולקח גם זמן שהיא הגיעה, ובזמן הזה שאמא שלה הגיעה, אז מור ישבה איתה ודיברה איתה, ממש פתחה לה את הלב, ואז כשהיא הלכה, אני זוכרת שכאילו אמא שלה היא מאוד התנגדה וכעסה וזה, וכשהם הלכו, אני זוכרת שאמא שלה והיא התחבקו כאילו. וגם צילמתי את זה. זה היה כזה ב4 לפנות בוקר? כן, כן. אמא שלה ומור התחבקו. לא, אמא שלה והיא התחבקו, כי אמא שלה לא דתייה, ואתה, כאילו אתה מזהה כזה, יש לה תל אביבית, לבשה כזה מכנס קצר, גופייה וזה, והיא בחורה דתייה, כיסוי ראש, שמלה ארוכה,
כאילו אתה חוזרת בתשובה. כנראה חוזרת בתשובה. כן. תארי לך שהייתה בחדר מעוכבים ב6:30 בבוקר. אני אספר לך משהו על זה. כשהייתה שיכורה, ממש עוד לפני שזיהינו אותה, היא אכלה לנו את כל האיחולים הכי גרועים שאפשר. זה לא מרגש אותנו, אנחנו מקבלים איחולים, כן, כן. לא מרגש אותנו. ואלי אמרה לנו, אתם תראו, אתם כולכם תמותו, והשטן יבוא, וכאילו, אנחנו לא מפסיקים לדבר על הדבר, כאילו, מאיפה היא באה עלינו? כאילו, מה זה הדבר הזה? כן, כן. מה זה ההזיה הזאת שהיא כאילו החלנו כל כך הרבה, החלנו, לא הפסיקה, אתם תמותו, אתם תראו, אתם כולכם תמותו, ככה במשך שעה. אנחנו לא מייחסים, לא ייחסנו לזה חשיבות, כי אנחנו מבינים שיש אזרחים שהם לא זה, וגם הייתה שיכורה וזה, אבל פתאום זה הכל מקבל פרופורציות אחרות, כל מיני דברים שאנחנו מחפשים סממנים כאלה. ואז בעצם היא הלכה, ואז מור, אני הייתי בחוץ כאילו, בחצר הפנימית, עישנתי סיגריה, ומור יצא עליי, וכאילו שמה יד על הלב, אמר לי, בר, אני עשיתי משהו טוב היום. ככה. אין לי... זיו, אני אחזור אליך עוד חצי שעה. ביי. וממש כאילו יצא אליי, ועשה לי ככה, שמה יד על הלב, אמר לי, בר, אני עשיתי משהו טוב היום. אתם חברות נורא טובות? אני ומור, מור שוטרת שלי. זה לא, זאת אומרת, אני לא איתה במעגל החברים שלה וזה, אני המפקדת שלה בסופו של דבר, אבל אין לי דיסטנס עם השוטרים שלי. זאת אומרת, אני איתם, אני יושבת, אני צוחקת, כאילו, אין פה דיסטנס. והיא ריגשה אותי, כאילו, דרך כלל זה שלה. מור הייתה אומרת כל הזמן מחשבות טובות, כל דבר שקורה לא משנה, מחשבות טובות, והוציאו את זה לזכרה. ובאמת כאילו יצא וזה כאילו... ואז היה סביב 4:30, 5 בבוקר. התקשרתי לארוש, זיכרונו לברכה, ראש המשמרת של הלילה, ואמרתי לו, תקשיב, אני גמורה, אני רק כבר מבוקר של קודם, כאילו כבר היה איזה 4:30, 5 בבוקר, אני שמה ראש בניידת, אם צריך אותי, הוא אומר לי, בר, תיסעי הביתה, מה עוד שם, מה לי מגיע, כאילו, מה, את גרה פה, כאילו, הכל בסדר, תיסעי, גם דביר אמר לך לנסוע ב-12 בלילה, לא יצאת, השעה כבר 5, כאילו, את מגיעה עוד מעט לתחנה. אמרתי, לא משנה, אני נשאר, אני בניידת. לא בר, תיסעי. התעקש איתי ממש. אמרתי לו, טוב, אני אתקלח, אני עדיין בהזנה, כאילו אני בתחנה, רק במשרד, לא באמת מסובך. ויצאתי. מה לי הגיע סביב 6, ואז כאילו הלכתי לישון. בניידת. בבית. קלחתי בינתיים, זה. והלכתי לישון. בעצם הלכתי לישון, 6:28 התחילו אזעקות. הילדים שלי ישנים בממ"ד, אני ישנה עם בעלי בחדר אחר. או שאני הערתי אותו שהוא העיר אותי, או שאני הערתי אותו, אני טוען שהוא העיר אותי, אני לא באמת זוכרת למה, כי הייתי גמורה, כי ישנתי איזה 20 דקות כאילו, וזה מתח כבד. זה לא טפטופים, וזה לא אזעקה, וזה לא הסלמה, זה היה משהו אחר. משהו מסיבי מאוד ומשהו אחר. עברנו לממ"ד, אני שולחת הודעה לארוש, דיווחים, כאילו, תן לי דיווחים, מה קורה? בסוף גם שיש קצינה תורנית, היא מתגברת, היא תגברה אותנו באותו יום, אבל יש לי אחריות טריטוריאלית על הגזרה. כאילו, אם יש משהו חריג, אני צריכה להגיע לא משנה מה. אז אני שולחת לו מה קורה, הוא אומר לי כבר, ואז הוא כותב לי, אמך שימם, רציתי ללכת הביתה. אמך שימם, מתחים לעיר, רציתי ללכת הביתה, ובמקביל הקצינה גם כותב, כמובן, אף משמרת לילה לא משתחררת, אנחנו צריכים להבין מה האירוע, כאילו, התחילו לקבל זירות תפילה. כל זה ישן שעה אולי, או בכלל לא. לא יודעת, פחות. 6:38, כבר אביעד אקה כבר מדווח בקצינים שהוא כבר קופץ לתחנה. מתי כבר יצא מבאר שבע, הקצינה גם. דיברתם איתו?
אנחנו נלך אליו. עם מי? מתי צרפתי. מתי הוא בשיקום, אנחנו... הוא כבר בבית, הוא כבר יצא מבית חולים. אבל הוא כל יום בשיקום, כן, אז קשה קצת. כן, נכון. בסדר, אנחנו נפגוש אותו. ואז הם דיווחו לכולם לקפוץ, ואני כתבתי להם משמרת לילה לא קופצת, כאילו משמרת לילה של יום שבת. כן. כי מבחינתי אנחנו צריכים לשמור על רציפות תפקודית. ואז 6:47 אני כבר על מדים. במקרה, איפה עוד קסדה שלי היה בבית. כשאת כותבת להם משמרת לילה לא קופצת, הם נשארים בבית? כן. אוקיי. אז יש שוטרים שבגלל שאת כתבת את זה לא יצאו. כן. כי אני מבחינתי אנחנו הולכים לאירועי נפילות. אנחנו נטפל בזירות, זירה אחרי זירה, נגיע לכולם. אבל אם ימשכו לזירות בלילה, מי יטפל בזירות בלילה? כאילו מבחינתי אני מסתכלת על רציפות תפקודית בהסלמה, זה קריטי. אני יוצאת עולה על מדים, קסדה שמה כבר שכפץ עליי כאילו. ובעצם ב-6:41, לפני כן 6:41, כבר דיווחו לנו שיש חדירת מחבלים מאזור זיקים, על 4 סירות גומי או משהו כזה, ואז אנחנו, כבר אני מבינה שזה כבר לא זירות נפילה, כבר יש פה אירוע אחר, ובדרך כלל שיש חדירת מחבלים, אז פקודה שמופעלת היא פקודת פרש פלשת, וזו פקודה שבעצם, אני מניחה שכבר דיברו איתכם, חוסמת את כל הצמתים. זה עוד הייתה לפני הפעלת הפקודה, אבל כאילו זה מתורגלים אליה ברמה כאילו הכי גבוהה שיש. עשיתם אותה כבר כמה פעמים? בתרגול. המון פעמים. עשיתם אותה ב-11... לא מזמן, עשינו אותה אני אגיד לך מה, חודש לפני. 9/11, ההפוך של 9/11, זה מה שאני יודעת. ב-11/9? ב-11/9 עשיתם אותה. עשינו אותה פעמיים בחודשים. רצו לבטל אותה, ואמיר נכנס לתפקיד, הממ"ז, והוא אמר מה לבטל אותה. עשינו תרגול ב-11/9. זו פקודה שרצה משנת 2013 בערך. כשאני הייתי עוד קצין באשקלון, היינו מתרגלים אותה פעמיים בשנה. כל הכוחות, כל התרחישים, כל מה שהיה, באותו יום תרגלנו הכל, תרגלנו כל הפרש פלשת קרה בשביל האסירים, נכון? וב-11/9 התחנה... גרוע מזה. כן. הרבה יותר, כאילו בממדים שלא... לא דמיינו אותה. לא יודעים, כאילו אין פה בכלל פרופורציות לממדים, אנחנו תרגלנו חדירה של בקאי, חטיפה של זה, תרגלנו מחבל עם חומר נפץ, כאילו תרגלנו אירועים בודדים. רכב שפורץ מחסום. עכשיו, את הכל תרגלנו ביחד, כן? אבל אחד, כזה, 2, בסדר? מה קורה כשהחבלן מגיע והכל... יישוב 2 שמנהלים לחימה וכביכול משתלטים על היישוב, לא ציר שלם. כן. כאילו... הדגמות. לא, כאילו מה שנקרא הכנה למציאות. ובעצם 6:47 אני כבר על מדים, שמה לבעלי 2 שקים, אני ממש זוכרת, מביאה לו לממד, לא נכנסת אפילו לתוך הממד. כי לא רציתי שהילדים יראו אותי על איפה, זה קצת כזה מראה לא אימאי. רגילים לראות אותי על מדים, אבל כאילו עם אפות זה קצת יותר מלחיץ. הבאתי לו ממש 2 סכינים, ויצאתי ממש, אמרתי לו לבוא לנעול. 2 סכינים? כן. למה? לא יודע. שאלה? לא יודע. דרך אגב, הרבה עשו את זה. עוד לפני, כאילו שמעת רק על זיקים, עוד לא שמעת על נכון, של חדירת מחבלים, כן. אבל האידיאל הפקודה כנראה, בראש של הפקודה, שזה יכול להגיע לכל מקום, אתה לא יודע מאיפה תיפתח הרעה באמת. כן. כל יישוב הוא בעצם פוטנציאל. עכשיו, אנחנו יישוב גדר. נראה יישוב גדר. צריך לראות את זה, וזה, רואים את המחבלים מולם. גם הייתה לחימה לגדר. אין לו אקדח. לא. ואת עדיין הולכת. את יושבת לי על הנקודה הכי רגישה. כן. לא חשבתי. באמת אני רוצה להגיד, לא חשבתי. אחרי זה, אחד הקשיים הכי גדולים שהיו לי זה למה הלכתי. כאילו, לא למה הלכתי, אלא למה עזבתי אותם. כאילו, בסוף האקדח, כאילו, אני מה האקדח פה, אני מה הבאתי לו. לא ידעתי גם, רגע, אני אמשיך ואני אגיד, ואז שאלת 6:40, לפי אפילו המערכות 6:47, הנעתי כבר את הניידת.
זאת אומרת, נתתי את הניידת, הדלקתי את הקשר, כבר התחלתי לשמוע את הדברים בגל. האמת שהשבוע שמעתי את כל ההקלטות קשר, לא פשוט, לא פשוט התחלנו לשמוע את ההקלטות קשר. ואנחנו כבר מבינים שיש חדירת מחבלים, וכללי כזה, לא כל כך ברור. מתי מחייג אליי, הוא לא זכר את זה, אבל הוא חייג אליי, ועצרתי ממש לפני השער של הקיבוץ, אומר לי, בר, אל תבואי, אני אבוא, תבואי עד בערב. כאילו, אמרת לו, רגע, מתי, בוא נגיע. עכשיו מתי כאילו קפץ מהחופש, קפץ מהבית, היה, לא זוכרת איפה הוא היה. הוא גר בבאר שבע. אמרתי לו, בוא נגיע רגע, נבין מה האירוע ונפצל כוחות, כאילו, זה לא עכשיו איזשהו דרמה זה. בסדר, זה, ומאז כאילו לא דיברתי איתו, ואז התקדמתי לכיוון התחנה, השער של הקיבוץ היה סגור, לא היה אפשר לפתוח אותו, החשמל נפל, זה. אני תוך כדי שהולכת בקיבוץ הודעה, אף אחד לא יוצא מהבית, אני כבר מבינה שיש חדירות מחבלים, בצורה מאוד מאוד ברורה. הרבש"צית, שלצערי יצאה גיבורה, לצערי הרב יצאה גיבורה מה? למה זה צריך? כי זה לא נכון. אוקיי. כי כיתת הכוננות פעלו שם, ויחידה טקטית עבדה עם יחידת שריון. אני לא מכיר. אני הוצאתי את זה בכל מקום אפשרי. לא, על אני אומר, היחידה לא הטקטית, מכירים, גם על אבל- היחידה הטקטית, יחידה טקטית נלחמה על הקיבוץ. עכשיו, אספר לך, כאילו, אני יצאתי, אני התקשרתי לה בצרחות, לפתוח לי את השער, כאילו, מה את לא מבינה, יש חדירת מחבלים, מה זה צרחות, אימים. אולי 10 דקות, בדיעבד יכול שזה גם מה שהציל אותי, אולי 10 דקות, אני בעיכובים, איך אני יוצאת, מאיפה אני עוברת, מחפש את השער החלופי, אני אומרת כבר כמעט, בראש שלי לא הבנתי מה קורה. אני בראש שלי רוצה להגיע לתחנה. לא, כאילו מנותקת מכל מה שקורה, לא רק רוצה להגיע לתחנה. והזקות בלי סוף, כאילו, זה לא עניין אותנו, כאילו, אם תדברי על זה, כאילו, הזקות לא שמנו לב אליהם אפילו, לא לנפילות, לא לעירות, לא, זה היה כאילו מאיתנו והלאה. אנחנו הבנו שיש חדירה, ולא הבנו כבר שהשיח כבר מדבר על חדירה בסדרות, כבר היה משהו אחר. ובעצם אני נכנסת, יוצאת מהקיבוץ. היא פתחה לך בסוף את השער? היא לקח לה כמה זמן מה להגיע לפתוח לי. שבזמן הזה הבנתי כבר שחודרים לכיוון סדרות, כאילו בזמן הזה. תבינו שאני ב-6:47 יצאתי מהבית, אני הגעתי לאזור של החנייה ב-7:10. 20 דקות נסיעה של 7 דקות, כאילו, כל העיכוב שלה, השיחה עם מתי, רגע להבין איפה אני נמצאת, רגע צבע אדום, רגע להתייחס לצבע אדום, רגע לא להתייחס לצבע אדום. אני יוצאת מהשער של הקיבוץ, פתחה לי את זה ידנית ואז סגרה, אני יוצאת מהשער של הקיבוץ, ואז אני לא רוצה להכפיש אותה, כן? אנחנו לא מתעסקים בה בכלל. זה לא שלא יהיה איזשהו... זה לא... הסיפור שלנו של התחנה... לא. כן. לא יודעת מה אתם מתכננים לעשות, אבל בסדר. יצאתי מהזה, ואז עלה מולי מישהו בקשר ושואל אם קורה משהו בנירם. כי שמענו את זה בהקלטות, זה הכל אני אומרת לכם בדיעבד ששמענו את ההקלטות. אז אני אומרת להם שאני בצומת נירם ואני שומעת יריות מאזור נירם. כאילו כבר ירי של נקל, כאילו ירי כבר של נשק, לא... בתוך הקיבוץ? שמעתי מהאזור נירם, עכשיו זה כאילו כמו עט כזה. כן. ובדיעבד ירון דן, מפקד יחידה טקטית, שהוא זה שעלה מולי בגל, והוא נכנס לקיבוץ בגלל הדיווח, והוא נלחם שם, ויחד עם כיתת כוננות ושריון, חיסלו 30 מחבלים בגדר של הקיבוץ. אז כשאת שואלת אותי על אם הייתי צריכה לצאת או לא הייתי צריכה לצאת, כאילו בעלי כל הזמן אומר לי, אם לא הייתי יוצאת לא הייתי מדווחת לו, ואם לא הייתי מדווחת לו הוא לא היה נכנס. כן, זה כזה יושב אצלי. נכנסתי לתוך סדרות, אני מניידת עם כחולים. זה כאילו... רגע, בדרך מנירם לשדרות יש כבר כאילו... רואה רכבים הפוכים על הכביש, ועוד אומרת לעצמי, רואה איזה רכב הפוך על הכביש, זה ממש הרכב שנמצא בכניסה לעיר, אם מישהו זוכר, עם האבא, עם הילדה, ועם אותם הבדואי שלקח אותם, מכירים את הסיפור הזה? כן. אז זה הרכב, היה איזשהו רכב גם הפוך בכניסה, ואני אומרת לעצמי, מה, זו תאונה?
נראה כמו תאונה שכאילו... כיכר, יש שם איזה כיכר כזה. לא זוכרת בדיוק, כן. אין לי זיכרונות ממוקדים, אבל אני זוכרת שראיתי איזשהו רכב הפוך, ואמרתי, מה, זו תאונה שעברה, כאילו, אני לפני שעה הלכתי, זאת אומרת, זו תאונה שהייתה... כאילו זה סוף תאונה כזה, אתה יודע, כמה זמן לוקח לטפל בתאונה? שעתיים, עם הרכב, גרר, בוחן, עניינים, לוקח זמן, אני אומרת, מה, אני הרגע הלכתי, כאילו, איך יכול להיות שיש תאונה כזאת, ואני גם לא מכירה, כאילו, לא יכול להיות, אני הרגע הלכתי. טוב, וממשיכה הלאה, נוסעת על מנחם בגין, שזה הרחוב הראשי של שדרות, באה לפנות שמאלה להרצל, שזה הפנייה לכיוון התחנה, ואז, לא יודעת למה, לא זוכרת מה שאמרתי בקשר, מחליטה לא לפנות שמאלה, שזה היה כאילו לשטח השמדה, אין לי מושג למה, אני יודעת להגיד שאלוהים שמר עליי, ואפילו לא ממשיכה מנחם בגין, היה איזשהו עיקוף כזה, עיכול, של פריקת מסעיות ליד שופרסל, שבין העיכול הזה למנחם בגין היה מין שדרת עצים, שהסתירה כאילו ממש, שדרת עצים מאוד מאוד צפופה, ופניתי שם, ואז אני רואה איזשהו בחור עומד פה לידי, בהתחלה אמרתי אולי זה מחבל, כי הוא היה סודני, הוא נראה סודני, ולא ראיתי איך הם נכנסו, איך הם באו, איך הם התלבשו, זה היה הכל כאילו מהיר כזה, פתאום אני רואה שהוא מקבל כדור לראש ונופל. עכשיו כאילו בדיעבד אני אומרת, הכדור היה, כאילו מי ראה אותו, הבן אדם עומד ליד עץ, אני חושב שהכדור היה מכוון אליי, אני מניידת עם כחולים, סוגרת את הכחולים, אומרת, מה קצין משטרה עושה במצב שיש פצוע? הוא הולך לטפל בו. לא עצרתי לטפל בו. שנייה אחרי זה ממשיכה, רואה עוד איזה סודני מושך את עצמו, גורר את עצמו על הרצפה כבר ירוי. ממשיכה הנסיעה. מפרססת לאזור החניה האחורית של התחנה. מגיעה כמעט עד לתחנה, ממש עד כאילו... לשער האחורי. לא, לא לשער. לא. ממש, זה נקרא חניית סטודנטים, שם אנחנו מכנים את הניידות שלנו. ממש קרוב לכניסה לתחנה. יש כניסה האחורית, יש את הכניסה הראשית של מהרצל, ויש את הכניסה של האזור של הסטודנטים, כאילו כל האופציות האלה אנחנו מכנים שם את הרכבים. מגיעה עד הסוף, רואה את אביעד יורה מלמעלה לתוך החנייה הפנימית, עם M16 על אוטומט, אני שומעת אוטומט, ואת הראל עושה לי ככה עם הידיים, הראל אמר. גם את הראל אמר, אתם צריכים לפגוש. הוא ישמח שתלכו עליו לשיקום, באמת, זה יעורר אותו. אנחנו מתים ללכת. ואז, רגע, אני רק אגיד להם שאני מתעכבת. זה סצנה שהוא תיאר, אביעד, שהוא מנסה להתכופף ככה עם מעל מעל 16. הגדר של הגג. כן. לא. של ואני רואה אותו ואני רואה את הראל מסמן לי עם הידיים, בדיעבד הראל, אני לא יודעת למה הראל סימן. הוא טוען שהוא לא ראה אותי. הוא טוען שהוא לא זוכר את זה. זה גרם לי לקחת רוורס אחורה, לפרוק מהרכב, לדרוך את הנשק פעם ראשונה, כאילו פעם ראשונה שדרכתי את האקדח. והתחלתי להתקדם רגלית לכיוון התחנה. למה, להפסיק? לא, לא, לא. אוקיי. ומגיעה לכיוון התחנה, פוגשת שם את דביר, מפקד התחנה, שומעת בגל, טירוף. מבינה שכבר יש מחבלים בתוך התחנה. לא יודעת כמה, לא יודעת איך, לא יודעת למה, לא יודעת זה. מחפשת בטירוף מי שיכנס איתי לתחנה. כאילו, ממש, הרגשתי שהייתי באיזשהו... גם אנשים מספרים עליי שהייתי כאילו... מי נכנס איתי, מי בא איתי, מי בא... ממש, זה היה 7:10, כאילו, עוד לא קפצו כוחות, כאילו, עוד לא... היינו שם ממש כוחות ראשוניים. כל הלחימה של המפקד המחוז, והרבש"ץ, וקצין האג"ם, ורמי כהן, השוטרים כאילו שנפצעו, וכל השוטרים שנרצחו שם על הציר של הרצל, הייתה בצד השני. אני לא ידעתי מה קורה שם. צד הקדמי כאילו. כאילו, אם אני חניתי פה, התחנה פה, הם נלחמו פה כאילו 4 קובייה, אבל כל אחד היה באירוע אחר לחלוטין. וזירה שמתרחשת בגג. וזה שלב מוקדם שבו בעצם אף אחד לא מנהל את כל הזירה. כי אתה, אין לך מה לנהל, אתה האירוע. כן. אתה לא מגיב לאירוע, אתה האירוע. זה אחרת לחלוטין.
כל אחד כאילו מגיב למה שקורה מולו. כן. אבל כל אחד הגיב. ואז בעצם אני חוברת לדניס בלנקי, זיכרונו לברכה, שוטר שלי, שבעצם ראיתי את מפקד מג"ב דרום, עוד שוטר שגב, מכירים את השמות האלה? כן. את שגב, עוד קצין מדובדבן, אלרועי, ולא יודעת שהוא קצין מדובדבן, הוא היה על חצי ב', היה לו תבור. אומרים, סידרו איזשהו כוח להיכנס, וגם דניס רצה לחתור למגע, דניס היה מדריך ירי. בעצם נכנסנו ביחד, כל החמישה, אבל כמו 3 ו2, כאילו נדבקנו אליהם. אמרנו, יאללה, נכנסים, אני נכנסת איתם, ולא ידעתי מי אלה בכלל. לא ראיתי אותם בחיים שלי, רק את דניס אני מכירה. קיבלנו צרור רימונים בכניסה. ממש הלכנו ימינה, דניס התיישב עליי, כאילו, במכוון, כאילו הגן עליי, אז הוא התיישב עליי. דניס היה בחור גדול, ואני גם לא קטנה. דניס אז כאילו העיף אותי הצידה והתיישב עליי. ואז ניסינו לחתור לתחנה. בחזית של התחנה ראיתי את אליהו ארוש, זיכרונו לברכה, את ראש המשמרת שלי. כשאני רואה, כבר RPG כבר פגע בתחנה, כאילו אני כבר מתחילה... אז לא הצלחתם להיכנס בעצם, ניסיתם להיכנס, קיבלתם רימונים, ואז נסוגתם אחורה והלכתם לקדימה. לא, ואז נכנסנו. ואז נכנסתם... הם עדיין מאחורה, הם לא... אנחנו בחזית. כן. אנחנו בחזית, יש חזית, אתה נכנס, יש שער, יש לך מבואה, שזה חצר כזאתי, ואז יש את הכניסה ליומן, כאילו לדלת של התחנה פיזית. אז נכנסנו לשער שסוגר, ואז היינו במבואה הזאת, שם חטפנו רימונים למבואה. ארוש היה הרוג בכניסה לתחנה, שהוא הראשון שיצא למחבלים וירה עליהם. כל האזור של המשרד מהקומה השנייה היה כבר מפוצץ, כי ירו עליו RPG, על הרצפה. אני מגיעה, אני מזהה שוטר הרוג. אני מתכופפת אליו, ממש מתכופפת אליו. נושמת כזה, נשימה עמוקה, הופכת אותו. כאילו, הבנתי שזה ארוש, אבל רגע לא... לבדע, הופכת אותו, מסתכלת עליו. רואה את התג שם שלו. רואה את הפרצוף שלו. רואה קצת מהג'ל שלו. שהוא היה תמיד הולך עם ג'ל. אותו שוטר שאמר לי, אמח שמעון, רציתי ללכת הביתה. אבא ל3 בנות קטנות. שלא הזכרו כלום מאבא שלהם, כאילו זה ממש אבסורד לחלוטין. וכמה הוא היה? 28, 9. כן, ממש. שאשתו היא חוקרת. כן. ואז כאילו נשמתי נשימה עמוקה ונכנסתי לתחנה. ירו עלינו שם רימונים, באמת, כאילו בתחנה היה כאילו בלגן, כי כאילו פתאום הבנתי שאני עם עוד 2 שוטרים. הקצין דובדבן פחות שמתי לב אליו, שהם מנסים לעלות בגרם מדרגות. אני כיוונתי את הנשק לכיוון פנים. דניס פתח ממני זיק שמאלה, ברח לי שמאלה, אני לא יודעת למה, כאילו זיקה את החלק השמאלי, אני הייתי בחלק הימני. ובאיזשהו שלב הוא צועק לי, בר אל תצאי, יורים עלינו מלמעלה, זורקים עלינו רימונים, יורים עלינו מכיוון הדלת, כאילו הייתה שם איזשהו כאילו לחימה. ואז הקצין דובדבן נפצע, הכנסתי אותו לחדר שהיה בצד ימין, לחדר תדריכים, נפצע בכתף, שהיה לי חלון אחורי לאזור שהשוטרים היו שם השוטרים זה, ואז קראתי למישהו שיביא לי תחבושת אישית שהייתה לו, כבר היה שעה 8:20. הביאו לי תחבושת אישית, ואז בעצם התחלנו לחבוט אותו, ופתאום כאילו אני מזהה עוד שוטר שלי הרוג בפנים, כאילו שהיה איתנו כל הזמן הזה בתוך התחנה, הרוג, דוד בן דיין, זיכרונו לברכה. לא זיהיתי אותו באותו רגע, לא ניגשתי אליו באותו רגע גם. הוא היה בתוך החדר? במין פינה כזאת. הבנתי. במין פינה כזאת. הוא לא הספיק לעלות לגג? כאילו עם כולם? עם כל מי שהיה? שאלה. לא יודעים. שאלה. כי הוא קפץ מהבית. כן. הוא קפץ מהבית לתחנה. בעקבות הדיווחים, בעקבות זה, הוא קפץ מהבית לתחנה. כן. אנחנו לא יודעים מה איך קרה. כן. לא. כן. ניסינו לעשות איזשהו באמת מחשב, אבל הוא קפץ לתחנה, וירו בו בתוך התחנה, אין לי כן. יותר משהו חכם להגיד. כנראה קפץ, רץ פנימה. כן.
את כאילו מתארת שאת מתנהלת בתוך קרב, כאילו, זה קשור לניסיון הצבאי שלך? לא, אני לא לוחמת, לא באתי, הייתי תומכת לחימה כל החיים שלי, לא הייתי לוחמת. אבל זה לא שיצא לך במשטרה לעשות דברים כאלה. לא, למי יצא? כן, אבל אני מבין מה הוא שואל, זה התרגולת, אבל זה בדיוק מה שהיא דיברה עליו. כאילו שמה? מתנהלת, הוא הפרש פותח בנשק. ימינה, הוא מזכה ימינה, הוא מזכה שמאלה, כאילו קודם כל מתנהלת אתה- ביחידה קרבית, כאילו. עם אנשים שאתה לא היית איתם מעולם. כן. דרך אגב, זה הסיפור במלחמה הזאת, אנשים נלחמו עם אנשים שלא הכירו לעולם, מישהו אמר אני המפקד ושם זה נגמר. אף אחד לא ערער על המונח הזה וזה. הוא מתכוון על חתירה למגע. חתירה למגע בסופו כן. של יום זה הפקודה שאתה עושה פעמיים בשנה, ופעמיים בשנה לא, זה לא קשור לחתירה למגע. כאילו, אתה היית באירוע אחר. באה מגיעה לתחנה רצתה להיכנס, זה כאילו- משהו, הוא שואל על הדבר הזה. אבל אז הם נכנסים 3 או 5 פנימה, 5. והם מתפצלים, והם כאילו עובדים בצוות. כן. וזה ואחד כאילו כבר פצוע, וכן. יחידה מיומנת כזאת. לא, מיומנים היית לא שם. היינו באיזשהו, כאילו, שורדים. מבינים, לא, גם לא שורדים, נלחמים. כן. אין פה נלחמים. לא במצוקה ולא היינו באיזשהו, ממש. גם היינו חדורי מטרה. כי כל הזמן שמענו מה קורה בגג. שהם מדווחים שהם יורים עליהם, זורקים עליהם רימונים, והם ללא תחמושת, ושיש כבר פצועים בגג. את יודעת מי נמצא בגג בשלב הזה? בערך. לא ידעתי מי הספיק לצאת, מי מטפל, כאילו זה היה... רגע, אז מהחלון נותנים לך תחבושת נכון. לטפל נכון, בקצין. הוא עוד אומר לי, היה מקרר בחדר הזה, אז הוא אומר לי, תמצאי לי משהו, זה, אמרתי לו, היה לי ככה שלוק של זירו, ככה. אומרת לו, איזה סוכר זה ייתן לך, הוא היה כמעט מאולף. כאילו, ממש, כל שנייה החזקתי אותו איתי כדי שהוא לא יתעלף לי שם. אני צועקת להם שיש לי פצוע. ואיך אני אביא להם עכשיו את הפצוע הזה? כאילו, איך אני אוציא לו אותו? אין שום דרך. ברור. כל הזמן ניסיתי לתקשר איתו ולעורר אותו, מי זה? סליחה. הקצין מדובדבן שהיה איתנו בפנים, שנכנס איתנו. ובאיזה שלב, אחרי איזה שעה, במשהו נכנס עוד שוטר בשם איוון קלר לתחנה, שוטר מיואב, שהוא הגיע, ואז הוא הפך את השולחן בחדר תדריכים, ואז עשינו כמו איזה מחסה, כאילו העמיד את ה-M16 ארוך עליו. וגם היה איזה שלב שניסינו לצאת, כאילו, כי היה איזה שלב שלא הבנו, כאילו, אוקיי, מה קורה, ועכשיו, אוקיי, אנחנו באיזשהו סטטוס כזה, אנחנו למטה, הם למעלה, שוטרים בגג, בוא נמשוך אותם. הם בקומה הראשונה והם בגג? בערך, אוקיי. כאילו, בערך. את איוון בחדר והפצוע מדובדבן. והשוטר ההרוג, יש יותר ארוך. כן. זה השוטר שאיתכם, סליחה. דוד בן דייל, אנחנו נכון. הפצוע מדובדבן, מה מצבו? או... ירוי בכתף, עם כדור בכתף. אוקיי. ואז הוא קפץ מהבית, הוא גר בשדרות, ואת בקשר עם דביר כאילו בזמן הזה נגיד בקשר? בקשר קצת, ודביר באיזה לא אומר שלב, לך תצאי, כאילו... איך הוא יכול להגיד לי לצאת, אני לא יכולה לצאת, כן. כאילו, אתה צריך להבין, כל אחד ניהל קרב אחר, כן, כן. כאילו, באיזה שלב גם אני שלחתי למור הודעה מה קורה בגג, מתוך התחנה, והיא כתבה לי, יורים עלינו, מתי אתם באים, משהו כזה, אז כתבתי לה, אני כבר בא, כאילו אני דקה אצלך, ואז היא כתבה לי, תשמרי על עצמך. כאילו, מה אני, כאילו, היא נלחמת, היא בגג, היא פצועים שלה, היא כתבה לי, תשמרי על עצמך, אז זה כל פעם כאילו לא הצלחתי להבין. גם בשלב הזה, מישהו צעק לנו בחוץ שהם מתפללים את התפילה האחרונה, זה ככה, זה הצעקה שקיבלנו. מי מתפלל? המחבלים. צועקים לנו בחוץ, הם מתפללים את התפילה האחרונה. אומרים, מה עכשיו, כאילו, הולכים לפוצץ את התחנה, זה, אנחנו מתים, זהו, אין פה... התקשרתי לאחותי, או שלחתי לה הודעה, לדעתי שלחתי לה הודעה, ואמרתי שתשמור לי על הילדים שלי, פתאום להתחק, איזה טירוף. ממש, כאילו, ממש. עכשיו, כל הזמן הזה אני אומרת לה, תוציא אותם מהבית, תעבירי אותם לבית של חבר אחר, שיש לו מרתף, ושיש שם נשק, ותדאגי שהכיתתון תעביר אותם. היא אומרת לי, אי אפשר כרגע, אני לא יודעת מה קורה בנירם.
בעלך איתם בממד, כאילו. נכון, אין לי איתו תקשורת, אני גם לא מדברת איתו. דיברתי עם אחותי, לא דיברתי איתו. מין פחד כזה, כאילו אני לא מדברת איתו. גם אני עובדת על אוטומט, לא יכולתי לשבש את המחשבה שלי לרגע, כי זה גם יכול לסכן אותי. באיזשהו שלב אפשר, דניס הרי היה פתח שמאלה, כאילו ברח לי שמאלה. בשלב כבר הפסקתי לשמוע אותו, אפילו לא קראתי לו. כאילו, הבנתי מה קרה. ניסינו לצאת החוצה וניסו למשוך אותם אלינו, אני ואיוון, וגם תומר וסגב. חטפנו מטען, זרקו עלינו מטען, שזה בעצם המטען שכולנו כמעט נפגענו ממנו, רסיסים ברגליים ובידיים. את גם קצת? כן. הימ"מ נכנסו, מטורפים, באמת, אנשים, לא חייבים מאיפה היכולות של האנשים האלה, באמת. רגע, אבל כמה שעות את בבניין בעצם לפני שהימ"מ נכנס? בין 2-3. לא יודעת להגיד בדיוק. נשאר לך תחמושת? נשאר לי אולי כדור 2. הימ"מ נכנסו פשוט לתוך האש. הם ניסו, יצאו, כאילו, היה להם גם איזשהו ניסיון כניסה או 2 עד שהם נכנסו. נכנסו לתוך הזה, אני הייתי מלאה בדם, גם של החייל, גם של הזה, באמת, הייתי, כאילו, הדבר הראשון שהם עשו זה הפילו אותי אחורה, גזרו לי את המכנסיים. לא, הם לא שואלים שאלות, הם כאילו, קודם כל טיפלי, אחרי זה, גזרו לי את המכנסיים ממש עד לפה, כי הייתי פה מלאה בדם. עכשיו, רוב הדם היה של החייל, וגם נפצעתי פה בזה מהרסיסים, אז הם חשבו שיש לי כדור, ואני לא מרגישה אותו מהאדרנלין ומהזה, אז אמרו, אוקיי, טוב, רסיסים, טוב, כאילו לא משנה, אני בינתיים נכנס גזור עד לפה, הוציאו אותנו החוצה, אני מבינה שאני לא יוצאת כבר עם דניס, לא, כאילו, לא מדברת, לא, בכלל, אני ממש צריכה לצאת עוד דקה. אין בעיה. לא מדברת יותר מדי, הוציאו אותי החוצה, התעלפתי לאיזה כמה שניות, כאילו, כמו איזה פריקת מתח כזאת. בחוץ מלא אנשים, מלא חיילים, מלא שוטרים, מלא יחידות. אני זוכרת שהפשיטו אותי שם בחוץ, כי רצו, הם עושים, דבר ראשון שעושים זה סריקה מלאה על הגוף. לראות שלא נפצענו במקום שלא זה. ואני צועקת לארתור, זה שנכנס שוטר שלי, כסה אותי, כאילו, מפשיטים אותי באמצע, כאילו, מה זה השטויות האלה עכשיו? ואז מישהו לקח לי את האפוד, ואני אומרת להם, כאילו, אני לא מבינה לאן הם חושבים שאני הולכת, כאילו, שוטר לקח לי את האקדח, הוא קיבל ממני צרחות שלא קיבלו ממני אף פעם, עד שהוא החזיר את האקדח, פגשתי אותו אחרי איזה חודש, הוא אומר לי, צרחת לי כמו מטורף, אמרתי לו, מה אתה לוקח לי את האקדח? מה נראה לך שאתה לוקח לי, כאילו, איך חשבת בכלל שאתה מתקרב לאקדח שלי? אני אעצור פה ואנחנו אולי נמשיך... רק תגידי מתי התקשרת הביתה אחרי שיצאת, או מתי שמעת על מה עם הילדים ובעלך? לאורך היום אחותי מדווחת לי. היה שלב שהייתי בלי סוללה, והצלחתי להשיג אותה מטלפון אחר, שהיא הייתה בקשר איתם, היא הייתה מחוץ לקיבוץ. זהו, זה בערך בגדול. טוב, אנחנו ממש נשמח לפגוש אותך עוד פעם. רגע, בר, אני צריכה טלפון שלך, ואני מתקשרת רק שהודיה ושלומי מאשרים. 054 כן, 315 כן. 222 7. אני חייבת להגיד לך שאת... אני כלום. וואי. אני כלום. תודה על הזמן. לא, אני באמת כלום. כאילו, לא בקטע הזה. בר, אנחנו נשב פה עם רם, או שאתה משנה? אין לי בעיה. כן, אז את יכולה להגיד לו פשוט לבוא אלינו, אין לי את המספר של רם.